הנה הטיפ השלישי שלי בשבילכם על לחסוך כסף בדקה, אז אל תדלגו. אז למה בעצם בכלל שווה לכם לבנות פרגולה, עבודת עץ, גג רעפים וגדר? אז פרגולה זה די פשוט, זה גם יכול להביא לכם צל בקיץ שתוכלו לשבת בכיף במרפסת או בגינה שלכם. גם מצד שני, אם בא לכם לשבת בחורף ויש טפטופים בחוץ ואי אפשר לשבת מתחת כיפת השמיים, אז אפשר לשים מעל הפרגולה חומר שקוראים לו סנטף, והוא יגרום לזה שמים לא יחדרו מלמעלה על המרפסת שלכם. יכולים קצת לחדור מהצד, תלוי על חוזק הגשם וכו'. גדר עץ יכול להביא לכם פרטיות, וגם אם יש לכם איזשהו בעל חיים לגרום לו שהוא לא יברח. וגג רעפים, שיהיה לכם צל. אז למה דווקא לבנות אצלנו את הפרגולה, אתם שואלים? אז כפי שאתם יכולים לראות בתמונות, אנחנו מאוד מקצוענים, יש לנו המון עבודות, ואתם יכולים גם ללכת לראות את העבודות בשטח. אנחנו גם די זולים ביחס למתחרים שלנו, אז הייתי ממליץ לכם להיכנס לאתר שלנו בשביל לקבל התרשמות נוספת על ידי לחיצה על הסרטון. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להתקשר ל-0547-804647. אני מקווה שנהנתם. תודה רבה, יוסף.